פרק י"ד. ואלה אשר נחלו בני ישראל בארץ כנען, אשר ניחלו אותם אלעזר הכהן ויהושע בן נון, וראשי אבות המטות לבני ישראל. בגורל נחלתם, כאשר ציווה אדוני ביד משה לתשעת המטות וחצי המטה. כי נתן משה נחלת שני המטות וחצי המטה מעבר לירדן, וללוויים לא נתן נחלה בתוכם. כי היו בני יוסף שני מטות מנשה ואפרים, ולא נתנו חלק ללוויים בארץ, כי אם ערים לשבת ומגרשיהם למקניהם ולקניינם. כאשר ציווה אדוני את משה, כן עשו בני ישראל, ויחלקו את הארץ. ויגשו בני יהודה אל יהושע בגלגל, ויאמר אליו כלב בן יפונה הקניזי, אתה ידעת את הדבר אשר דיבר אדוני אל משה איש האלוהים על אודותי ועל אודותיך בקדש ברנע. בן 40 שנה אנוכי בשלוח משה עבד אדוני אותי מקדש ברנע לרגל את הארץ, ואשב אותו דבר כאשר עם לבבי. ואחי אשר עלו עמי המסיב את לב העם, ואנוכי מילאתי אחרי אדוני אלוהי. וישבע משה ביום ההוא לאמור, אם לא הארץ אשר דרך רגלך בה, לך תהיה לנחלה ולבניך עד עולם, כי מילאת אחרי אדוני אלוהי. ועתה הנה החיה אדוני אותי כאשר דיבר זה 45 שנה מאז דיבר אדוני את הדבר הזה אל משה, אשר הלך ישראל במדבר, ועתה הנה אנוכי היום בן 85 שנה. עודני היום חזק, כאשר ביום שלו אחותי משה, ככוחי אז וככוחי עתה, למלחמה ולצאת ולבוא. ועתה, תנה לי את ההר הזה אשר דיבר אדוני ביום ההוא, כי אתה שמעת ביום ההוא, כי ענקים שם וערים גדולות בצורות, אולי אדוני אותי והורשתים כאשר דיבר אדוני. ויברכהו יהושע, וייתן את חברון לחלב בן יפונה לנחלה. על כן, הייתה חברון לחלב בן יפונה הקניזי לנחלה עד היום הזה, יען אשר מילא אחרי אדוני אלוהי ישראל. ושם חברון לפנים קריית ארבע, האדם הגדול בענקים הוא, והארץ שקטה ממלחמה.